בסיום החדשות, הנה תחזית מזג האוויר. מזג האוויר יהיה נאה עד חם. לידיעת המתרחצים, הים יהיה שקט. נפלא. מצוין. הולכים לים! כנראה הולכים לים. הולכים לים! לא רק שהולכים לים, אלא שגם יש לי הפתעה מיוחדת בשבילכם. לכן חיכיתי כמה ימים לים שקט. אוהבת הפתעות, גלה אותה. אולי קנית שנורקל. איזו מילה מצחיקה, שנורקל. את לא מבינה כלום. שנורקל זה מכשיר נשימה לצוללנים. עם שנורקל ומשקפת אפשר לצלול ולראות את כל הדגים. תראו, תראו מי שמדבר. אפשר לחשוב שאתה יודע לשחות. מה זה חשוב? העיקר שאני מבין את העיקרון. וחוץ מזה, אם תמשיכי להעליב אותי, אני לא הולך לים. את רואה, אסמרלדה? כבר העלבת אותו. לפי עניות דעתי, את מה שמכנים מחרחרת ריב. מחרחרת? הפרופסור בלעם עם מילות השבת שלו. תראו חבריה, אני מבקש מכם להפסיק לריב, בסדר? אני לא מבין אתכם. אנחנו רוצים חיים שקטים ושלווים, ואתם מוצאים לכם כל הזדמנות בשביל לריב. אז מרלדה, את הרי יודעת טוב מאוד שצבי קצת רגיש. אז אם צבי קצת... קצת רגיש? אי אפשר לדבר איתו בכלל, מיד הוא נעלב. את שמת לב שגם לי לא נתת לגמור את המשפט? עוד מעט גם אני אעלב ואכנס לתוך השריון שלי, אסמרלדה. באמת, הרי אמרתי לך שצבי קצת רגיש, לכן את צריכה להתנהג אליו ביתר עדינות, את מבינה? קודם כל אנשים מדברים, שומעים מה שהם אומרים, ואחר כך מראים את ההערות שלהם, אז ביתר בסדר. עדינות. בסדר. אבל באמת ששנורקל זו מילה מצחיקה. אסמרלדה. צבי, בוא תצא החוצה. צבי, אתה יודע שכולנו אוהבים אותך, ואסמרלדה הבטיחה כבר לא להקניס אותך. בוא, צבי, בוא תצא החוצה. צבי, צבינקה, בוא תצא החוצה. אני כאן! אני שם! אני כבר לא הולך לים, ואם תשאלו עליי, העלבתי, ודי. את רואה, אסמרלדה, מעשית? למה את תמיד מקלקלת? באמת, כבר אין לי כוח. מה יהיה, תמרי? מה יהיה? כל מה שאני יכול לומר לכם שגם אני עכשיו נעלבתי וזהו זה. אני מציע לכם כזאת הצעה, ואתם אפילו לא מתרגשים מההפעה. מתרגשים! גלה לנו. תמרי. גלה. אתם תצטרכו לנחש, נחשו. שנורקל? המילה הזאת פשוט מצחיקה אותי. לא. סליחה. זה לא שנורקל. זה נוח בשבילי. איזו מפונקת. לא, זה גם לא כיסא נוח. הלאה? רגע אחד. יש לי שאלה כללית. כן. זה משהו שקשור לים? נכון. ואם זה קשור לים, זה קשור לחוף או למים? זה קשור למים. זו סירה! זו סירה! נכון, כולכם ניחשתם נכון. אני ניחשתי. אני ניחשתי. אילו לא אני, לא הייתם מנחשים. וחוץ מזה... מה זה חשוב מי שניחש? העיקר שכולכם ניחשתם נכון. ועוד יותר העיקר שהכנתי לכם סירה במו ידיי לימות הקיץ. אתם מבינים? סירה שלכם. רוצים לראות? לראות. איפה הסירה? היא ודאי מאחורי הצריף. במחסן. לכן הוא נעול כבר חודשיים. נכון, אתה צודק, צבי, הסירה באמת נמצאת מאחורי הצריף,
במחסן. אני תמיד ידעתי שאתה חכם, צבי. ועכשיו תאמרו לי, אם אתם מוכנים ליציאה. אצלי, זה עניין של רגע. אני שם עליי בגד ים, וזהו. מי ראה את בגד הים שלי? איפה שמת אותו, אזמרלדה? אני כבר אשמה. לא נגעתי בבגד הים שלך. תזכור איפה הרבית אותו בקיץ שעבר. מה יהיה? אני לא מוצא את בגד הים. אמרת שאצלך זה עניין של רגע. עוד 3 שעות לא תמצא אותו, והשמש תשכח. אזמרלדה, אזמרלדה, אני מבקש ממך להפסיק להרגיז. אם מחליטים מראש שלא מוצאים שום דבר, אז אפילו אם מחפשים אותו והדבר מונח לנגד עיניך, אז באמת לא מוצאים אותו. רגע אחד, נדמה לי שמצאתי את בגד הים. זהו, אה? בילם, אתה בחור מסודר. את רואה שזה עניין של רגע? אני מוכן ליציאה. זה יפה מאוד, בילם. אתה מוכן ליציאה, אבל מה עם אזמרלדה ועם צבי? מישהו ראה את השמשייה שלי? מה יש? בלי שמשייה לא נאה לך. מטפחת ראש זה לא מספיק? אתה יודע שיש לי פרווה עדינה, ואם חס וחלילה תשרוף אותה השמש, אני מוכרחה שמשייה. הנה השמשייה. איתמר יורד לי אותה. בבקשה. בבקשה. הנה, את עכשיו ממש גברת. יאו. ומה איתי? גם אני רוצה ללבוש משהו. נכון, אתה צודק, צבי, גם לך מגיע משהו ללבוש. הנה, אני רואה שיש לי כאן זוג משקפיים בשבילך. אך, זה נפלא, צבי. הנה, אתה הרי לא רגיל לאור חזק, ועכשיו... מוכנים! יופי, אתם גם מוכנים. אז בילי, בוא, אנחנו נוציא את הסירה, בוא. ואתם, אתם תישארו כאן, בבית. בוא, בוא, בילי. אפשר לחשוב שהיית עוזרת להם. אתה יודע שאני עדינה ואין לי כוח כמו לבלעם. אבל למה שחכה כאן? כי כך אמרת, מרי, וזהו. אזמרלדה, קצת משמעת לא תזיק לך. וחוץ מזה, הנה הם באים. איזה יופי של סירה. והנה עכשיו כולנו נשוט על פני המים. יש לי גם חגורות הצלה בשבילכם. אז מה? לים, קדימה. נפלא. עכשיו נשפו מלוא הריאות אוויר, אה? ממש גן עדן. מה, אזמרלדה? גן עדן. אין לך מה לפחד, הים שקט. אמנם השמיים התקדרו מעט, אבל אין לך מה לפחד. אתה בטוח שהמצב בטוח? ומה יקרה אם תהיה קצת רוח? אני לא יודע לשחות. אני מתחיל לבחות. תרגע, תרגע, אין לך מה לפחד. תסתכל, אני כאן נמצא איתך וגם חגורות ההצלה. בחיי שאתם תינוקות, ממה יש לפחות בכלל? בחיי שאינני מבין. הנה, תראו אותי איזה גיבור. אסולמיה! גיבור! עוד גיבור כזה ועבדנו. נה נה נה, תפסיקו להקנית אחד את השני ולא אני משנה את הכיוון ואנחנו חוזרים הביתה, אה? אתם תלמדו להקשיב לרעש הים, תלמדו להריח את האוויר הנפלא הזה. אך, זה ממש גן עדן. ועכשיו, נדוג קצת. אני מבקש שקט מוחלט בזמן שאני דאג, אה? יא? דקים. איזה יופי! יאו! רגע. שקט, שקט, אתם נבריחו לי את כל הדגים. שקט. שקט, זה. נדמה לי שתפסתי משהו.
זה? שום דבר. כן, שום דבר. כמה זמן עובר עד שדגים דג אחד? אפשר להתפקח. אז מרלדה, את צריכה להיות קצת יותר סבלנית, בסדר? מבינה, זה הכל תלוי בזרם, אסמרלדה. אם הזרם איתנו, הרי אנחנו מוציאים הרבה דגים. ואם הזרם לא איתנו, אז צריך לחכות. לפעמים אפילו שעות. ככה זה תלוי בזרם. רגע, רגע, אני מרגיש משהו כבד. בילי, בילי, נדמה לי שתפסתי איזשהו דג שם. בילי, בוא, בוא, בוא תעזור לי, בילי, בוא. בילי, תעזור לי. בילי, חמוד. אני כבר מריחה את הדגים, שנאכל הערב. אפה, מה זה? בקבוק? אבל יש איזשהו מכתב בתוך רגע אחד. כן, איזשהו מכתב. נראה מה יש כאן. מישהו שלח הודעה. ידידים יקרים, ידידים יקרים באי שם הרחוק. ראשית, הרשו לי להציג את עצמי, שמי אנטוניו, ואני מלאך על אונייה איטלקית נושאת מטען. אני כותב אליכם מסיפונה של האונייה בשעת לילה מאוחרת. הים היום שקט והשמיים בהירים. האמת ניתנה לאמר, יפים השמיים בלילות, אך עצוב קצת על הלב. וכשעצוב לי על הלב ואין לי מי לדבר, אני ממציא לעצמי סיפורים. כל מיני סיפורים. הסיפור שהמצאתי עכשיו מצא כל כך חן בעיניי עד שהחלטתי לשלוח אותו על פני הגלים. אולי מישהו שאוהב סיפורים ימצא אותו וגם הוא יענה. איזה מזל, הבקבוק באמת הגיע לכתובת הנכונה. נראה מה הסיפור. הסיפור הוא מי אכל את הספגטי. אתם מבינים, אנטוניו הוא איטלקי, והמאכל העממי של האיטלקים זה ספגטי. בכפר קטן בערי איטליה גר לו עיקר ושמו פרננדו. אני היה פרננדו. וכל רכושו היה חמור צנום ושמו פיגרו. והיה לו גם שדה של ספגטי. רגע אחד, ספגטי צומח? זה רק סיפור. ובכן, יום יום היה יוצא פרננדו אל שדהו עם חמורו פיגרו, משקה את השדה, מנקש עשבים שוטים, ומתבונן בהנאה ביטריות הספגטי שצמחו להפליא. פיגרו, פיגרו, חמורי היקר, השנה אני צופה יבול נפלא. והחמור היה מניד ראשו כמסכים לדברי אדונו. אחד, כשיצא פרננדו לשדה כדרכו, הריח באוויר ריח פריחה קסום. עמד ושאף מלוא ראותיו ואמר לחמורו. פיגרו יקירי, אני חש באביב המתקרב. עוד מעט יגיע מועד קציר הספגטי, פיגרו. ואומנם צמחו היטריות להפליא למגע ידו של האביב. למראה הספגטי הבשל, פרצה מגרונו של פרננדו שירה אדירה. פיגרו, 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 פיגרו. פיגרו יקירי, מחר אנחנו יוצאים לקציר הספגטי. איזו חגיגה. כשאני רק חושב על המאכלים שתכין אשתי, על הספגטים, הגבינה הצהובה, או, פיגרו, אני מאושר. ואומנם למחרת בבוקר יצאו פרננדו העיקר ופיגרו החמור לשדה. על גבו של פיגרו היה מוכן שק לאיסוף הקציר, ופרננדו נשא בידו מגל, כיאה לעיקר איטלקי שחי בערים. אך בהגיעם לשדה גילו שמישהו רמס אותו, ואף טעם טעימה הגונה. פיגרו, פיגרו, מאמא מיה, מה עשיתי לך שהבאת עליי אסון כזה? החלקה שלי, השדה האהוב שלי, כל רכושי נרמס ונשדד, ואני, אנה, אני בא.
פיגרו, פיגרו, מה אעשה? עוץ לי עצה. אדוני, רב החסד, פרננדו היקר. פיגרו, אתה יודע לדבר. בשעת הצורך. ולמה שתקת עד כה, פיגרו? זה 20 שנה שאנחנו יחד, ועד היום לא פצית את פיך. עד היום לא ביקשת ממני עצה? מאמא מיה, נס קרה, נס, החמור שלי מדבר. פיגרו, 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 פיגרו שלי. אך, מה יהיה על השדה? אני מציע שנקים גדר, גדר אבנים, ואז לא יוכל הפורץ להיכנס ולהשחית את השדה שלנו. פיגרו, אתה גאון. הבנתי, ניגש מיד לעבודה. אותו יום עבדו השניים קשה. פרננדו אסף אבנים ופיגרו נשא אותם על גבו. לעת ערב הייתה הגדר מוכנה והשדה סגור ומסוגר. עכשיו אוכל לישון בשקט, שוב לא ירמסו את שדי. וכך עם שקיעת השמש חזרו פרננדו העיקר ופיגרו החמור הביתה, ושוב פרננדו היה עליז וטוב לב. למחרת כשהגיעו לשדה, בדקו את הגדר לאורכה וגילו לשמחתם שאין בה פרצה. נפלא, נפלא, פיגרו, השיטה שלך הצליחה, השדה מוגן. אני בטוח שאם נשקה את הספגטי, הוא ישוב לאיתנו במהרה, ואז נקצור את יבולנו. וכך, כשהוא מאושר בהצלחתו, הציץ פרננדו אל מעבר לגדר שדהו. אך כל חלקת השדה הסמוכה לגדר נעלמה כאילו בלעה אותה האדמה. פיגרו, פיגרו, מאמא מיה, השטן מתנכל לי. הלא לא, עשיתי כל רע. ומי משחית את חלקתי? מי זה יכול להיות? פיגרו, פיגרו, עוץ לי עצה. צר לי, אדוני, אך הפעם גם אני אין יודע מה לעשות או מי הוא החבלן. אך יש לי עצה. הינשוף, הוא החכם בחיות. הוא יעוץ לנו. ואשר יאמר, כן נעשה. וכך הלכו השניים לביתו של הינשוף בגזעו הרחב של עץ השקמה. החמור שידע לדבר בשפת החיות פנה לינשוף ואמר, ינשוף יקר, באתי אליך בשם אדוני פרננדו. בעיה קשה לנו, ורק אתה, החכם בחיות, תוכל לעזור לנו. שאל, פיגרו, שאל, ואם רק אוכל, ואם רק אמצא, אעוץ לך עצה. סיפר החמור בקיצור חמורי את סיפור המעשה. חשב הינשוף פעם, חשב פעמיים, ואז אמר, אני חושב שיש לי פתרון. פתרון שנראה לי חכם ומוצלח, בהתחשב בעובדה שעדיין לא נודע מי הוא הפרחח שלוקח, שלקח, ושיקח מהספגטי של פרננדו. על כן אני יועץ, כאן ממעמקי העץ, שתשימו בלילה מערב, ואני בטוח שתתפסו את הגנב. בראבו, בראביסימו ינשוף. אדוני פרננדו, מודה לך מאוד. להתראות ינשוף. לילה טוב. או, סליחה, כבר ערב. אז עוד מעט כבר בוקר טוב. ואומנם פרננדו ופיגרו תפסו מחסה מאחורי סלע. בדקו בארבע עיניים כל תנועה חשודה, ובארבע אוזניים כל רעש אינו מוכר. והלילה העמיק ונעשה קצת קר, והרוח נשב וצינן את הגב והרעיד את צמרות העצים. זה הפחיד מאוד את פיגרו החמור ואת פרננדו שלא היה כל כך גיבור. ועברה כבר השמורת וכמעט עוד אחת ואין זכר לגנב. אך ממש לפני שעלה השחר נשמע רשרוש מוזר ממעלה הגבעה. ודמות התקדמה בכבדות לכיוון השדה. פרננדו ופיגרו נצמדו איש אל רעהו. אל תזוז, פיגרו,
אל תרעש, שלא יברח הפרחח. אני רוצה לתפוס אותו בשעת מעשה. הדמות התקרבה, וככל שהתקרבה, נעשה ברור שהיה זה לא פחות ולא יותר מאשר פילון. מאמא מיה, פילון שאוהב ספגטי. מוזר מאוד. מעולם לא שמעתי על פילונים באזור הזה, או על פילונים שאוהבים ספגטי. אולי אני חולם, פיגרו. שקט, אינך חולם. תראה, הוא מתקרב. מושיט את החדק מעבר לגדר ואוכל. בחיי שאני, פרננדו, בחצי הלילה, רואה לפניי פילון שאוכל ספגטי. ומה נעשה עכשיו? נפתיע אותו מאחור. זה לא מסוכן? אנחנו שניים, וחוץ מזה, אני מגזע לוחמי מחתרת, אל תפחד. וכך צעדו השניים בשקט רב, והתייצבו ממש מאחורי הפילון. הפילון אותה שעה היה כל כך עסוק באכילת הספגטי, ולא שם לב כי הסכנה עורבת לו. אך פיגרו דרך בטעות על רגלו של פרננדו, וזה, מרוב בעלה ופחד, השמיע כלל לא בלחש קריאה מעין זו, אאו, מאמא מיה שלי. והפילון הפנה ראשו לאחור, ולהפתעת כולם לא בעת, לא שעת, לא היכה בחידקו, ורק אמר בקול עדין ורך. סליחה, קרה משהו? אולי אני יכול לעזור? לעזור? הרי הרסת את צדי, רמסת את הספגטי שלי, עד שגדלתי אותם, עד שסחבתי מים מן המעיין, עד שצמחו, לבסוף אתה בא והורס לי הכל, שודד, גנב. סלח לי, אדוני. פרננדו שמו. סלח לי, אדון פרננדו, לא ידעתי שהשדה שלך, לא רציתי להרע לך. למעשה, איני רוצה להרע לאיש, אלא שיש לי חולשה נוראה לספגטי, אתה מבין? ספגטי עם גבינה, טעם גן עדן. או, מאמא מיה, גן עדן של ממש, נכון. ובעוד השניים מסיחים ליבם במעלותיו של הספגטי, נזכר פרננדו שלמעשה הוא כועס על הפילון, ואמר לו שוב בכעס. פילון, שובב ומרושע, אני כועס עליך מאוד. אדון פרננדו היקר, אני יודע שהתנצלות לא תעזור. אני מאוד מצטער על הנזק שגרמתי. הייתי רוצה לעשות משהו כדי לחפר על המעשה הרע. ומה כבר פילון יכול לעשות? פיגרו, אולי יש לך עצה? כמובן שיש. הפילון? פילוני שמי. פילוני יכול להביא לנו מים מן המעיין ולהשקות את השדה. או, רעיון נפלא, פיגרו, גרציה. מובן שאני יכול, יש לי חדק מיוחד בשביל זה. למחרת השקה הפילון את השדה, וכך נהג מדי יום ביומו. והספגטי, הספגטי של פרננדו, נודעו בכל איטליה, בשל אורכם המופלא, ואיש, איש לא האמין שפילון משקה אותם בחידקו. ראי העיקרים, זהו סוף הסיפור, ואני מקווה שגם אתם נהנתם ממנו. כמובן, אני יודע שספגטי אינם צומחים בשדה, עושים אותם מבצק, ואת הבצק עושים מקמח, ואת הקמח עושים מחיטים, שהן באמת צומחות בשדה. אך כיוון שכל ימי ילדותי הייתי בטוח בכך, חשבתי שאם אין זה כל כך באמת, הרי לפחות בסיפור זה יכול לקרות. שלכם באהבה, אנטוניו המלאך. תמרי, המים רותחים. להכניס את הספגטי? כן, אני אכניס את הספגטי. ובעוד 8 דקות נאכל כולנו ספגטי. עם הרבה